אני למוד ניסיון. חוויתי, ראיתי את כל סוגי הפיגועים והאסונות במשך 30 שנה, הכל ראיתי. אבל כל פעם מחדש, גם כיום, כשאתה מגיע לאירוע, לאסון, שילדים נרגים, ילדים נשרפים, אתה לא עומד בזה. גם אני, אין את התעצומות הנפש, אני לא יודע איך המתנדבים עובדים בזה. ומה? בזמן האחרון אנחנו מקבלים את זה בכפולות. רק לפני שבוע וחצי טיפלנו פה במשפחה שלמה שנהרגה בתאונת דרכים. לפני שבועיים שני ילדים שנשרפו בביתר עילית. לפני כמה ימים פיגוע בפיטסבורג שטיפלנו. ועכשיו משפחה שלמה, שמונה נפשות, שישה ילדים ועוד זוג הורים. על מה ולמה? על חוסר של תשומת לב, של רגע אחד לא להסתכל בטלפון, לא לסמס, לא לענות בוואטסאפ. תראו את התוצאות, תשאלו אותנו, את מתנדבי זק"א, תראו את המחיר. לא שווה על מה ולמה, תראו מה קורה פה. תתעוררו, עם ישראל, תתעוררו קצת תשומת לב, גם בכביש הארוך הזה, כביש הרבה, כל כך הרבה הרוגים וחללים. אנחנו טיפלנו בכביש הזה, הכל כתוצאה מחוסר תשומת לב, רכב מצוין, הרכב השני מצוין, אין פה שום סיבה, יש פה דבר ראייה, רואים אחד את השני, כביש מסודר, הכל מסומן, רק חוסר תשומת לב, אני לא רוצה להשים, אבל אין פה, היה פה עסק הדעת של שנייה אחת, ותראו את המחיר, תראו את התוצאות. אנא, רחמו, די, מספיק, אין לנו פה כוחות לטפל בדברים האלה.